אני רוצה להראות לכם את התרגילים, גם לבנים וגם לבנות, חוץ מביצה סינית, איך עוד אפשר לחזק שרירים של קרקעית אגן, ופשוט זה דברים שתיקחו ותעשו את זה בבית. אנחנו נצמדים כמה שיותר קרוב לקיר, נצמדים, ומעלים את הרגליים למעלה. נועצים את העקבים לקיר ומרימים את האגן. סוגרים, פותחים, סוגרים, פותחים. תשימו לב, הנעוץ, אפשר לנעוץ בעונות, זה ייתן לכם את ההרגשה אחרת לגמרי. ולנעוץ עקבים, זה ייתן לכם עבודה על השרירים אחרים. ועוד תרגיל אחד עם גומייה, אני רוצה להגיד לכם, חוץ מקיר, אפשר לעשות את זה עם גומייה, אפשר לעשות את זה בלי גומייה. מעלים רגליים ומתחילים פשוט לאט לאט להניע אותה. עכשיו תשימו לב, תרגיל עם גומייה עובד יותר על הרגל החיצונית, גם על פנימית וגם על חיצונית. ומה שמחזק שרירים קרקעית האגן זה יותר פנימי, אז אפשר גם תרגיל הזה שעובד על שתי הצדדים, ואפשר גם להניח פה ידיים ולעשות קונטרה, ממש כאילו לנסות להצמיד את הרגליים וידיים להפריע. עכשיו תשימו לב, אפשר עם כף הרגל ישרה, אפשר יותר עקבים פנימה ובעונות החוצה, הרגשה אחרת לגמרי, ונהפוך הוא, בעונות פנימה ועקבים החוצה. אחרי תרגיל הזה, מתיחה חובה, איך מותחים? אפשר לשבת כף על כף ולעשות פרפר. אפשר פשוט לרדת לכפות הרגליים, פשוט למתוח אחרי תרגיל. מניחים ידיים על הכיסא, רגליים קצת יותר מהרוחב של הכתפיים, ואנחנו מתיישבות, ומתחילות לסגור, לפתוח, נועצים את הבעונות לרצפה, עקבים באוויר, ככה. כל אחד לפי היכולת שלו, תרגישו את העומס, תרגישו את השריר. מתיישבים על הכיסא, אבל ממש בקצה, לא ככה, ממש בקצה, נועצים את הבעונות, עקבים החוצה, מרימים את עצמנו, ומתחילים להניע אגן מעלה מטה, רק אגן עובד. תשימו לב שהדבר הזה הוא מאוד מחזק את כל השרירים הפנימיים, מקבלים פה זפטה של אנרגיה וזרימת דם. אפשר רגל אחד קדימה, רגל אחד אחורה, אפשר שמינייה כמו ריקוד בטן, זה כל אחד איכשהו מרגיש. כמה ניות לעשות, כמה זמן לעשות, זה כל אחד מכם כבר הרגיש את זה אינדיבידואלית.